אנוכי אנוכי הוא מנחמכם מיעט ותראי מאנוש אמות ומבן אדם חציר ינתן ותשכח אדוני עושך, חם נוטש שמים ויוסד הארץ ותפחד תמיד כל היום מפניך מה אתה מציק כאשר כונן אליה שחית ואיים חמת המסית. מהרצו אלה ייפתח ולא ימות לשחת ולא יחסר להחמום. ואנוכי אדוני אלוהיך רוגע הים ויהם וגלנב אדוני צבאות שמו. ואשים דבריי בפיכם, ופצל ידי כיסיתי לנטוע שמיים וליסוד הארץ, ולמול ציון עמי עתם. התעוררי, התעוררי, קומי ירושלים אשר שתית, מיד אדוני את כוס חמתו, את כובת כוס התרעלם, שתיתם מצי. אין מנהל אלם, מכל בנים ילה אדם, ואין מחזיק מידה, מכל בנים גידלם. שטעים הקורא קורעותייך, מי ינוד אלך השוד והשמר, והרע והחרב, מי ינחמך בנייך. ולפושה חבום, בראש כל חוצות כתום מכמר, המלאים חמת אדוני, קערת אלוהיך, לכן שמעינה זאת עניים ושחורת ולא מיין, כה אמר אדונייך אדוני, אדוני ואלוהיך יריב עמום הנה לקחתם מידך את כוס התרעלם את קובת כוס חמתים לא תוסיפי לשתותה עוד ושמתיה ביד מוגייך אשר אמרו לנפשך שכי ונעבורם, ותשימי חרץ גבך וחוץ לעוברים אורי עורים, לבשי עוזך ציון, לבשים בגדי תפארתך. ירושלים, עיר הקודש, כי לא יוסיף, יבוא וחוד, ערל וטמא. התנערי מעפר, קומי שבי ירושלים, התפתחי מוסרי צווארך שבי ים. בציון. כי <אח> כה אמר ה' חינם נמכרתם ולא בכסף תיגאלו. כי כה אמר ה' אלוהים מצרים ירד עמי בראשונה לגור שם ואשור באפס עשקום. ועתה מליפו נאום ה' כה לקח עמי חינם מור שלו יהלילו נאום אדוני ותמיד כל היום שמי מנועס לכן ידע מי שמי לכן ביום ההוא כי אני הוא המדבר הנני, מה נבוא על ההרים, רגליהם מבשר, מה שמיע שלום, מבשר טוב, מה שמיע ישועם, אומר לסיון, מלאך אלוהיך, כל צופייך, נעשהו כל יכתב ירננו, כי עין בעין יראו. ושוב אדוני ציון, פסחו רננו יחדיו חורבות ירושלים, כי ניחם אדוני עמו גל ירושלים. חשף אדוני את זרוע קודשו לעיני כל הגויים, וראו כל עפשי הארץ את ישועת אלוהינו.

הבהרו נושאיהם כלי אדוני, כי הילו וכי פזון תשאו, ובבנוסה לא תלכון, כי הולך לפניכם אדוני ומסיףכם, אלוהי ישראל, כה עלינו, אדוני סמאות שמו, קדוש ישראל. הפטרת שופטים אנוכי, אנוכי, הוא מנחמכם, מעט ותראי, בן שמות ימות, ומבן אדם חצי יינתן, ותשכח, אדוני עושך חם, נוטה שמים, ויוסד ארץ, ותפחד תמיד, כל היום, מה אתה מסיק כאשר כונן להשחית, ואיי חמת המציק. מהרצו אלה יפתח, ולא ימות לשחת ולא יחסר לחמו. ואנוכי אדוני אלוהיכם, לא הים, ויהמו גלב אדוני צבעות שמו. ואשים דברי בפיכם, ובצל ידי כיסיתי חם, לנטוע שמיים ולסעוד ארץ, ולמול לסיון עמי עתם. התעוררי, התעוררים, קומי ירושלים אשר שתית מיד אדוני את כוס חמתו, את קובעת כוס התר אלם, שתית מצית, אין מנהל מכל בנים ילדם, ואין מחזיק מידה, מכל בנים גידלם. שתיים הנה קורעותייך, מי ינוד לך, השוד והשבר, והרעב והחרב, מי ינחמך. פנייך ולפוש החבום, בראש כל חוצות כתום נכמר. המלאים חמת אדוני גערת אלוהייך לכן שמינה הזאת עניים ושחורת ולא מיין כה אמר אדונייך אדוני ואלוהייך אדוני, אדוני, יריב עמו הנה לקחתם מידך את כוס התר אלם את קומבת כוס חמתים לא תוסיפי לשתותה עוד, ושמתיה ביד מוגייך, אשר אמרו לנפשך שחי ונעבורם, ותשימיך הארץ גבך וכחוץ לעוברים, אורי עוריהם, לבשי עוזך ציון, דבשים בגדל תפארתך, ירושלים עיר הקודש, כי לא יוסיף. יבוא בך עוד ערל ותמם, הנערי הרים מעפר, קומי שבי ירושלים, התפתחי מוסר צווארך, אברך, שביה בת סיון. כי כה אמר ה' חינם נמכרתם, ולא בכסף תגאלום. כי כה אמר ה' אלוהים מצרים, ירד עמי בראשונה לגור שם, ואשור באפס עשקו, ועתם אליפו נאום אדוני, כאילו ככה מחנם, מו שלו יהלילו, נאום אדוני, ותמיד כל היום שמי מנועץ לכן ידע מי שמים, לכן ביום ההוא, כי אני הוא המדבר, הנני, בנבוא על ההרים. רגליהם מבשר, משמיע שלום, מבשר טוב, משמיע ישועם, אומר לסיון מלאך אלוהיך, כל צופייך. נשאו כל יחתיו ירננו, כי עין בעין יראו, ושוב אדוני ציון. פיתחו, בל, פיתחו רננו יחתיו, חורבות ירושלים. כי ניחם אדוני עמו געל ירושלים. חשף אדוני את צלוע קדשום לעיני כל הגויים, וראו כל אבסי ארץ את ישועת אלוהינו. סורו סורו צאו משם, דמא אל תיגעו, צאו מתוכה היברו נושאי כלא אדוני, כי לא בחיפזון תצאו. ובמנוסה לא תלכון, כי הולך לפניכם אדוני, ומסיףכם אלוהי ישראל, כה עלינו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל.